ערב טוב. שנתחיל? להעביר לאבא. עבור מי אתה מדליק את הנר? אני מדליקה את הנר לזכר המשפחה של סבתי. סבתא שלי הייתה גם בשואה, יחד עם אחותה, הם שתיהם ניצלו, שרדו. אז אני מדליקה את הנר לזכר ההורים שלהם בעיקר. ויש עוד משפחה שאני לא כל כך מכירה. אני מדליק את הנר עבור סבא וסבתא שלי מצד אמא שלי, שרי ויהושע, ממקימי קיבוץ משמר הנגב, איפה שאני גדלתי. אני מדליק אותם לזכר 6 מיליון יהודים שנטבחו בשואה. לא הכרתי באופן אישי את סבא סבתא ואת המשפחה. 6 מיליון. את הנר אני מדליק בעיקר לאבא שלי, מוישה שאואר, וכמובן לכל האחים והאחיות שלו. אני בוחר להדליק את הנר עבור כל משפחת אמי אייזנקראפט, שרוב גדול ממנה נספה בשואה. אני מדליק את הנר עבור משפחת ליכטמן, משפחה ענפה, גדולה. סבא יואל היה שוחט, והייתה לו משפחה של 13 ילדים. אני לא יודע כמה בנים, כמה בנות, אני יודע שהבכור היה יעקב, זה מה שאני יודע. אבל 13, ויעקב היה כבר עם משפחה וילדים, משפחה ענפה. לזכרם אני מדליק את הנר. מי נשאר במשפחה? אבא שלי, רק אבא שלי נשאר. אני מדליק נר לסבתא אסתר ולמשפחתה. גם אני בוחרת להצטרף לאבא שלי, להדליק לכל משפחתו של סבתי את הנר. אני מדליקה את הנר לזכר משפחתו של סבי, שנספתה בשואה. לסבא שלי היו 5 אחיות והורים ומשפחה גדולה, שאת כולם לצערי לא יצא לי להכיר, ולא למשפחתי שגרה בישראל. ממתי ידעת שאתה נכד או בן לניצולי שואה? אני לא זוכר מתי נודע לי על היותי בן של ניצולי שואה. ובילדות אני פחות הרגשתי שזה משפיע עליי. בגיל יותר מאוחר הרגשתי שהתודעה שלי מתעצבת ברוח הדברים של השואה. אצלי, אני לא זוכרת שאיזשהו, היה איזה מקרה חריג ובאו אליי ואמרו לי שאני נכדה של ניצולת שואה. פשוט נראה לי זה היה כזה תמוע כל החיים. ידעתי את זה כל הזמן. כן היה בסביבה גם בית ספר וגם בחינוך וגם עצם זה שכאילו אני גרה בקיבוץ, אז זה הפך את זה למשהו יותר כזה שקל לדבר עליו. אז תמיד ידעתי את זה, זה לא היה משהו שחדש לי. אני חושב שהפעם הראשונה שדיברנו על על שואה כשואה, כמשהו שסבתא עברה, אם אני זוכר נכון, זה היה בכיתה ז' לקראת העבודת שורשים שלי. ואז באמת ישבתי עם סבתא היא סיפרה את הסיפור. תמיד ידעתי שאני נכדה של ניצול שואה, תמיד זה היה בבית, דיברנו על זה. לא זכור לי רגע שאמרו לי שאני נכדה של ניצול שואה, זה פשוט תמיד היה שם. אני חושב שאני הבנתי את זה בצורה יותר, נקרא לזה, מודעת, כשהתחלתי לחבר דברים שהם מקובלים אצל ניצולי שואה. למשל, שינה במיטות נפרדות, כמו למשל אווירה קודרת, אגמומית, לרוב, ודברים, או התייחסות לאוכל באופן כללי. ואז
כשאתה מחבר את עצמך לסיפורים דומים של אנשים אחרים, אז אתה אולי לוקח את המקרים הפרטיים הקטנים שלך והופך אותם לכותרת הזאת. למעשה, תמיד ידעתי שאבא שלי הוא ניצול שואה, אבל אף פעם הוא לא הסביר, הוא לא דיבר על זה, הוא לא שיתף אותנו במיוחד על דברים שהיו. אני מאז ומתמיד ידעתי שאני בן של ניצול שואה, ולא ידעתי את הסיפור. אני ידעתי שאני בן לניצולת שואה מאז שאני זוכר את עצמי, אבל לא שזה, זה לא היה כמשהו שנמצא כל הזמן ברקע, לא משהו משמעותי. זה היה כמו שאני גר בקיבוץ, נגיד. אני לא זוכרת בדיוק את הגיל, אבל אני זוכרת שזה תפס אותי מאוד מאוד חזק במסע האישי שלי לפולין. לא כל כך התחברתי במסע האישי שלי בפולין לשום דבר, עד המכתב. היה מנהג כזה מהמשלחות של הקיבוצים לקבל מכתבים מהסבא, מהסבתא, מההורים. אני התברכתי וקיבלתי מכתב מסבתא שלי בעיר הזקה, אישי ניצולת שואה. לא יכלתי לשאת את המכתב הזה. זה היה לי קשה. זה היה רגע שהתפרקתי בכל המסע. היא פשוט כתבה את הכאב שלה לתוך מכתב של 3 דפים. אני זוכרת שבמקשו להקריא אותו, ואני לא הסכמתי שיקריא אותו. זה היה הרגע שממש הבנתי שסבתא שלי היא אחת מהניצולות ששרדו את השואה. גיל אפס. כל יום שואה היינו בטקס, ממה שאני זוכר את עצמי, על הידיים של אבא שלי, מגיל אפס. לא מכיר את כל הפרטים, אבל אני מגיל אפס. צורך. מהו הסיפור שלו שהולך איתך? יום אחד קראו לו לצאת. הוא כבר היה על הרכבת. אבל הייתה לו חברה אוקראינית, שאבא שלה היה, הם לא היו יהודים, אבל אבא שלה היה משת"פ של הנאצים. ואז היא הורידה אותו, איכשהו הורידה אותו מהרכבת, וכך ניצלו חייו בפעם הראשונה. בפעם השנייה היא כבר אמרה לו שהוא מועמד לעלות לרכבת, ואז הוא ברח, ומאז הוא לא פגש אותה, ואני חושב שהוא לא פגש גם, הוא ראה את המשפחה בפעם האחרונה. האבא שלו, סבא שלי, כעס עליו, כי הוא לא הבין, הסבא, שהם הולכים להשמדה, וככה ניצלו חייו. אני יכול סיפור שלי, שהולך איתי סיפור חדש. סיפור חדש. עשיתי, הילדים עשו טיול שואה, טיול לפולין, טיול, מסע לפולין. ואני אמרתי, שנים אני לא אעשה את זה, אני לא אעשה את זה, ולא מזמן, 5 שנים עשיתי את זה. זה הסיפור שהולך איתי. הלכתי עם נעלי ספורט שאמרתי, אני משאיר אותם במדינה המקוללת הזאת, וחזרתי עם נעלי ספורט, שאני אומר, זו מדינה קדושה ששם האפר היהודי מפוזר לכל אורך ולכל רוחב המדינה הזאת. נגעתי ב... בשם של העיירה של משפחת ליכטמן, הדלקתי נראה נשמה, אמרתי קדיש, שאני גדלתי בבית שאוכל ביום כיפור, ואמרתי קדיש ובכיתי כמו משוגע. אז זה הסיפור שלי.
סבא שלי הוא באמת נחשב גיבור לעבורי. הוא גם התחבא עם אחותו התאומה בעליית גג ואחרי זה גם ביער, והוא הצליח לעבור את כל הגלגולים האלה ולהגיע לכאן ולהקים משפחה. אז אני דווקא אבחר בסיפור נחמד של סבא שלי, שהמלחמה הסתיימה ואמריקאים נכנסו למחנה, אז מגיע טנק גדול ונעצר, וסבא שלי מסתכל, ומלמעלה נפתחת הדלת, ויוצא בפעם הראשונה בחייו שהוא רואה בחור שחור ענק יוצא מהטנק. אז זה הייתה, אני מנסה לדמיין לעצמי את הסיטואציה, פעמיים הפתעה שהוא חווה, שיש אנשים שחורים בעולם. ובעצם כך, הסיפור של השחרור שלו מהמחנה. היא סיפרה על הסיפור שהפרידו אותה מאימא שלה ואת אחותה ואותה מאימא שלה. אז זהו, זה משהו שחרות לי כזה בזיכרון ממש ממש טוב. וכשאני חושבת עליה, אז אני גם חושבת על זה הרבה פעמים. אימא הגיעה עם אחותה אחרי המלחמה, והם חשבו שהם היחידות שנשארו מהמשפחה. ובדרך אקראית, אנשים שהגיעו מקנדה ולפי הניב של היידיש שלהם, של הדיבור שלהם, הם אמרו שהם מכירים מישהו בקנדה שמדבר בניב הווילנאי. ודרך זה נוצר קשר והסתבר שזאת המשפחה. הסיפורים על השואה הגיעו בגיל מאוחר יחסית. כבר שהייתי אחרי צבא אני חושב. אבל דבר אחד, כאילו, זכור לי שהם היו במחבוא משהו כמו שנה וחצי, הם סבלו מרעב. עכשיו, רעב זה משהו שהוא לא נתפס באוזניים רגילות. אם מדברת על רעב שכל הגוף כאב, ושהיום מישהו אומר שהוא רעב או זה... מת מרעב. מת מרעב, זה נראה לי קצת חסר פרופורציה. האם השואה הורגשה בבית? זה היה דבר שהורגש בכל דבר. אני חושב שאני כבר, כשהכרתי את סבתא שלי, היא הייתה טיפוס כבר יחסית כבוי, כבר שהייתי ילד. סבא שלי היה רוב הזמן, אני זוכר אותו יושב, תלוי בתקופות, בהתחלה יושב ומעשן, אחרי זה יושב ולא מעשן בשולחן בסלון, ותמיד הטלוויזיה ככה סוגרת את כל הפינות. זה היה מורגש בהכל, באיך שהתייחסו להקצוות של אוכל, הקצוות מאוד ברורות של ממתקים. כן, היה הרבה דברים ש... אבא תמיד היה צובר, כמו נעליים, המון המון סוגות נעליים היה לו. לא, לא הורגשה. אני לא הרגשתי, לא... יש כל מיני דברים שאפשר לייחס לשואה. כמו למשל, שהיינו נוסעים כל המשפחה, אז איך שהאוטו מתחיל לנסוע, אז אמא הייתה מוציאה אוכל וצריכים לאכול. אולי זה קשור לשואה. ביום השואה הייתה תקופה שהיינו נוסעים כל פעם ללוחמי הגטאות. אנחנו ומשפחת פלג. אבל לא, לא הורגשו... היא לא הורגשה. היא לא הרגשה, כי ההורים שלי לא עברו שואה. גם אמא שלי, אמא שלי עברה שואה קלה, היא הייתה ברומניה, וזה לא הורגש בחרדות. לי היו חרדות, אבל לילדים, להורים שלי, לא הרגשתי מהם בשום חוץ משתיקה. זה שכל המשפחה נשארה שם?
אני לא יודע, תראה, זה שאבא שלי מילד, איך בחורי ישיב והפך לחילוני שאוכל ביום כיפור ואוכל לחם בפסח של היום. זה שם, אבל לא אחר. היא הורגשה בזה שהסיפורים תמיד היו שם, פחות בדברים שהוא לקח משם. אני לא זכור לי משהו שבקשר לזה, חוץ מזה שבגיל מסוים שאמא סיפרה, זה לקח זמן, אז היא אמרה שהיא, מבחינת הרגשתה, אחרי חודש, למרות שהגיעה בתת משקל, במשקל של 30 קילו, רק אחרי חודש כבר לא היה לה את הדחף לאגור אוכל או... לא סבלה, היא לעדותה, לא סבלה מזה. על סבתא שלי גם לא הרגשתי את הדברים האלה. מה שאמרתי מקודם עם האוכל שהיא הייתה אומרת לנושא מהצלחת, אבל חוץ מזה לא היה לי משהו שהרגשתי. גם סבתא שלי לא אהבה לדבר על הדברים האלה, אז בכלל. לא היה משהו לגמרי שאני זוכרת שהיה קשור בחרדה או באוכל. מה שכן, אף פעם לא היה נזרק אוכל, תמיד היה מי שאוכל את האוכל. אני לא יודעת אם זה קשור, אבל אני גם לא יודעת אם זה משהו שהוא אישי כלפה, הוא לא מסוגל לראות שנשאר איזה תפוח דמה קטן כזה, תמיד זה היה נאכל, אבל לא זכור לי שהיה בבית אמירות כאלה ואחרות של תסיים, אתה חייב לגדול, תסיים כדי שתהיה... לא, זה יותר זכור לי, זה סבתא שלי. גם, אני לא יכולה להגיד, לא היה לה מקרר עכשיו שהוא שופע באוכל, אבל המקפיא שלה תמיד היה מלא בעוגות, וכל פעם שהיית מגיע אליה, היא תמיד הייתה דוחפת לך את העוגות האלה. ואצלה כן הייתי שומעת את המשפטים האלה, אבל ממקום טוב, זה אף פעם לא היה מתוך מקום של... בכוח. אם היא הורגשה, זה אולי ברצון של אמא לא לדבר על שואה. היא הייתה, כל פעם שזה היה מגיע, היא הייתה ננעלת. היו הרבה תקסים שקשורים אליה ולשואה, אבל אנחנו לא היינו מעורבים. אתה גם מכיר את סבתא שלי. האם יש רגע בעבר משפחתי שהיית משנה? כמובן, כאילו, אם הייתי יכולה שזה לא יקרה ושהייתי שומעת סיפורים אחרים, אז הייתי עושה הכל. הייתי משנה את הרגע שאולי, גם אם זה כבר קרה, אז שאולי כל המשפחה הייתה שורדת והיה לנו עוד עדויות ועוד סיפורים, כמו האחות שלה עמליה וכמו האבא והאימא שלה, הסבא וסבתא הרבא שלי. כן, כן. זאת אומרת, הייתי רוצה לדעת למשל את השמות של 13 אחים של אבא שלי, 13 הדודים שלי, ואולי גם את האחיינים, האחיינים שלו, בני דודים שלי. אני מניח שהוא זאת אומרת, פעם אחת דיברנו על זה, פעם אחת, שבת אחת דיברנו על זה, אחרי שחטפתי ממנו מכות, אז הוא נתן, הוא החליט שהוא מספר לי, ופעם היחידה בחיים שקרתי על שלו, פעם אחת שקיבלתי ממנו מכות, הוא החליט לספר לי, אבל הוא רק נגע, לא, ולא שאלתי, היה צעיר מדי ו... חמור, אני חושב, זה אחד הרגעים, צריך לשאול ולדעת יותר, ואני לא יודע מספיק. אז אם יש רגע שהייתי משנה, כן, הייתי משנה, הייתי שואלת את סבתא שלי יותר, כאילו לא מתביישת לשאול או לא חוששת, בשביל שאני גם אדע יותר על החיים שלה ומה היא עברה ו... זהו. אני הייתי יותר רוצה שהטקס בבית קברות יהיה משהו יותר גדול ויותר שכל המשפחה תגיע. זה מה שנראה לי הייתי משנה עם סבא שלי עוד היה בחיים. בהקשר הזה אני יכול לגמרי להבין שאני, כמה שביליתי אין ספור זמן עם סבתא שלי, אני באמת לא לגמרי מכיר אותה, אבל אני חושב שזה גם לגיטימי שילדים,
קטנים שפוגשים ניצולי שואה מבוגרים, לא כל האינפורמציה צריכה ולעבור, לא בכל גיל, וזה הגיל שהיה לי אותם, אז אני חושב שסך הכל קיבלתי מנה מספקת. טוב, שאלה אחרונה. האם היו רגעים בהם התביישת כילד בהורים, סבים והיום? זה תופעה של כל בן, בת, בן. לא, לא, בטח שלא בהקשר הזה. זאת אומרת, זה לא משהו שהיה... בטח לא בהקשר השואתי. לא התביישתי אף פעם, גם כשדיברו על זה בבית ספר, אף פעם כאילו דווקא הלכתי כזה עם ראש מורם, והייתי אומרת, כן, אני נכדה של ניצולת שואה, סבתא שלי הייתה, שרדה את השואה. לא זכור לי שהתביישתי ב... שאימא שלי ניצולת שואה. לא... קיבלתי את זה כמציאות קיימת. אז אני חושבת שאף פעם לא יצא לי להתבייש בסבא שלי, להפך, כמו שאמרתי מקודם, תמיד הרגשתי גאווה להיות נכדה של ניצול שואה. סבא שלי בשבילי הגיבור שלי, תמיד היה, תמיד הוא ילך איתי ככה. אני חושבת שמה שהיה אז בארץ, שזה היה בושה, היום כבר... לא קיים או פחות קיים, ואני מקווה שתמיד זה יישאר בתודעה הלאומית ותמיד ככה ידברו על זה ושזה לא משהו שיעלם. לא, אייל, אף פעם לא הייתי, לא התביישתי, לא בהם, במיוחד לא בהורים שלי, לא במשפחה, לא באף אחד. תמיד הייתי גאה שאני בן של רב סרן שאואר, ככה הוא נקרא. אני כן יכול להגיד שיש סיפורים שהם קצת לא נעים לשמוע אותם, כמו למשל שסבתא שלי הייתה מגיעה במהלך היום לגן, הייתה נותנת לי ממתקים, היינו הולכים לחדר בצד, והייתה אומרת לי לשכב מתחת למיטה ולאכול אותם שאף אחד לא יראה. אז האם התביישתי בזה? אני לא חושב שחשבתי על זה, אני חושב שבדיעבד, לא כזה קל גם לצחוק מהסיפורים האלה, אבל אתה כאילו אומר עצמך, אולי חוויתי כמה דברים שהם נורא, אולי, אלא, המילה סוטים לא מתאימה, איך אומרים? חריגים. חריגים, כן, תופעות חריגות קצת, אבל חלילה אין במה להתבייש. אני לא. אני בחיים לא קרה לי מצב שהתביישתי מההורים שלי. אבא שלי היה אחלה בן אדם, באמת, ואימא שלי גם. זאת אומרת, שניהם עסקו בחינוך. על אבא שלי למדתי שאימא שלי הייתה מסמנת ילדים בעייתיים, שולחת אותם ללול כדי שחיים, אבא שלי, יסדר אותם. ויש שוב פעם קבוצה של ילדים ש... שאבא שלי סידר אותם בחיים, סידר אותם, שם הם אנשים. כן, אין לי ספק, אני גאה, כן, אני גאה בהורים שלי. לא יודעת אם להגיד להתבייש, אבל מצער להיות נכדה ל, כאילו, למה סבתא שלי? למה דווקא סבתא שלי? כאילו, למה דווקא היא? למה אתה מגיע לה? אף פעם לא מצאתי את עצמי מתביישת. אני חושבת שאפילו בשלוש שנים האחרונות אני גאה. וזה גם מה שהוביל אותי לקחת חלק בפרויקט המדהים הזה. אני לעולם לא אתבייש בזה. ואני אספר לילדה בת השלוש שלי במה שאני יכולה מגיל כזה קטן, ואני אחשוף אותה לסיפור המשפחתי שלי, ואני אלך עם זה בגאווה, אבל להתבייש, אין סיכוי שאני מתביישת בדבר הזה. זהו.